אבל למדנו... בסדר, לא צריך להבין את הדבר שלך, רק צריך לאסוף את הצעצועים מהמיטה, זה הכל. אבל זה יעזור לי. לא. אתה יכול לבד. כמו שאתה מפרגן איתו. תעלה לבד. אז תעלה איתי שתתעלם אותי משדר. עוד מעט. ותתעלם אותי ירדן, לא תעלה. מה את עושה? מה את עושה? ככה. את משחקת? כן. את שמה לך אודם? את מתאפרת? כן. כמו אמא? תציירי, תראי לי איזה יופי את מציירת. תציירי, לא להתאפר, לצייר. וואו, איזה חדר יש לחדר. וואו. איזה חדר. איזה פלייסטיישן. וואו, איזה תעודות. איזה תעודות יש לסדר. וואו, לימוד שחייה. אבא, עכשיו תתעלם את ירדן. קפוארה. אבא, עכשיו רק להתעלם את ירדן. צילמתי את ירדן. טוב, עכשיו תסדר. יש לך פיפי אני רואה? אז איך תעשה פיפי? לא ראיתי.